ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להדליק נר של חנוכה. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. אמן. עכשיו אני הולך להדליק. כן. נר ראשון של חנוכה, נר ראשון של נועם. שחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. עכשיו הוא אומר את זה. היא מסתכלת על אבא שלה. אמן. הוא אמר את זה? אמרתי לה, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהחיינו וקיימנו. והגיענו. והגיענו לזמן הזה. אמן. תגידי אמן. אמן. רגע, ישו. לא נורא. ישו עתי.